שלום לכם, היום אנחנו לומדים נושא עדיין במצולעים, אבל נושא חדש, זוויות. כתבתי לכם כאן, תעקבו אחרי הצבע הירוק, כל שתי צלעות שנפגשות בקודקוד יוצרות זווית. אז הנה יש לי את הצלע הזו, כן, אני מסמנת אותה עכשיו במחומש, יש לי פה מחומש. הצלע הזו והצלע הסמוכה לה, והצלעות האלה נפגשות בקודקוד, והן יוצרות ביניהן זווית. הנה, אני מסמנת את הזווית עכשיו. ואני מסמנת עוד זווית בין שתי צלעות אחרות, ועוד זווית, ועוד זווית, וזווית נוספת. אז בואו נכתוב כמה זוויות יש לנו. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. במחומש יש חמש זוויות. כמה צלעות היו? חמש צלעות. כמה קודקודים היו? חמישה קודקודים. אז תכף נראה מה קורה פה. יש פה משהו שאפשר להגיד עליהם. בואו נראה. אנחנו כאן. יש לנו את המשולש. זוכרים אותו? יש לו שלוש צלעות ושלושה קודקודים, ובואו נראה זוויות. זווית אחת, נכתוב, זווית שנייה וזווית שלישית. מספר הזוויות, שלוש. כן, יש לנו את המשולש. נעבור הלאה, נחליף צבע, ופה יש לנו את המרובע, מרובע, שהוא מלבן. ומה יש לנו כאן? יש לנו זווית אחת, זו. בואו נכתוב. זווית שנייה, זווית שלישית וזווית רביעית. מספר הזוויות, ארבע. אז מה אנחנו רואים כאן? שמספר הזוויות שווה למספר הקודקודים, שווה למספר הצלעות. אתם רואים? למחומש יש חמש זוויות, חמש צלעות וחמישה קודקודים. למשולש יש שלוש זוויות, שלושה קודקודים ושלוש צלעות. למרובע, שפה זה מלבן במקרה, יש ארבע זוויות. ומה יש לו עוד? ארבע צלעות וארבעה קודקודים. אז בואו נראה, יש לנו פה משושה, ובואו נראה עם המשושה מה קורה לו, למשושה הזה. אני לוקחת את הצבע הירוק, יש לי זווית אחת, אני כותבת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, מספר הזוויות, שש. הנה. אז במשושה, למשושה יש שש זוויות, למרובע יש ארבע זוויות, למשולש יש שלוש זוויות, ולמחומש יש חמש זוויות. אז מספר הזוויות במצולע שווה למספר הצלעות של המצולע. להתראות בשיעור הבא.